ונפן ונעל דרך הבשן, ויצא אוג מלך הבשן לקראתנו, הוא וכל עמו למלחמה אדרי. ונפן ונעל דרך הבשן, ויצא אוג מלך הבשן לקראתנו, הוא וכל עמו למלחמה אדרי. ויאמר יהוה אלי, אל תירא אותו, כי בידך נתתי אותו, ואת כל עמו, ואת ארצו, ועשית לו כאשר עשית לסיחון מלך האמורי, אשר יושב בחשבון. ויאמר יהוה אלי, אל תירא אותו, כי בידך נתתי אותו ואת כל עמו ואת ארצו, ועשית לו כאשר עשית לסיחון מלך האמורי, אשר יושב בחשבון. ויתן יהוה אלוהינו בידינו גם את אוג מלך הבשן ואת כל עמו, ונקהו עד בלתי השאיר לו שריד. ויתן יהוה אלוהינו בידינו גם את אוג מלך הבשן ואת כל עמו, ונקהו עד בלתי השאיר לו שריד. ונלכוד את כל ערב בית ההיא, לא הייתה קריה אשר לא לקחנו מאיתם, 60 עיר כל חבל ארגוב, ממלכת אוג בבשן. ונלכוד את כל ערב בית ההיא, לא הייתה קריה אשר לא לקחנו מאיתם, 60 עיר כל חבל ארגוב, ממלכת אוג בבשן. כל אלה ערים בצורות, חומה גבוהה, דלתיים ובריח, לבד מערי הפרזי, הרבה מאוד. כל אלה ערים בצורות, חומה גבוהה, דלתיים ובריח, לבד מערי הפרזי, הרבה מאוד. ונחרם אותם כאשר עשינו לסיחון מלך חשבון, החרם כל עיר מתים, הנשים והטף. ונחרם אותם כאשר עשינו לסיחון מלך חשבון, החרם כל עיר מתים, הנשים והטף. וכל הבהמה ושלל הערים בזונו לנו. וכל הבהמה ושלל הערים בזונו לנו. וניקח בעת ההיא את הארץ מיד שני מלכי האמורי, אשר בעבר הירדן, מנחל ארנון עד הר חרמון. וניקח בעת ההיא את הארץ מיד שני מלכי האמורי, אשר בעבר הירדן, מנחל ארנון עד הר חרמון. צידונים יקראו לחרמון סריון, והאמורי יקראו לו שניר. צידונים יקראו לחרמון סריון, והאמורי יקראו לו שניר. כל ערי המישור, וכל הגלעד, וכל הבשן, עד סלחה ואדרעי, ערי ממלכת אוג בבשן. כל ערי המישור, וכל הגלעד, וכל הבשן, עד סלחה ואדרעי, ערי ממלכת אוג בבשן. כי רק אוג מלך הבשן נשאר מיתר הרפאים, הנה ארסו ארס ברזל, הלא היא ברבת בני עמון, 9 אמות אורכה ו4 אמות רוחבה, באמת איש. כי רק אוג מלך הבשן נשאר מיתר הרפאים, הנה ארסו ארס ברזל, הלא היא ברבת בני עמון, 9 אמות אורכה ו4 אמות רוחבה, באמת איש. ואת הארץ הזאת ירשנו בעת ההיא מערוער אשר על נחל ארנון, וחצי הר הגלעד,
וערב. נתתי לראובני ולגדי. ואת הארץ הזאת ירשנו בעת ההיא מערוער אשר על נחל ארנון וחצי הר הגלעד וערב. נתתי לראובני ולגדי. ויתר הגלעד וכל הבשן ממלכת אוג נתתי לחצי שבט המנשה, כל חבל הארגוב לכל הבשן, ההוא יקרא ארץ רפאים. ויתר הגלעד וכל הבשן ממלכת אוג נתתי לחצי שבט המנשה, כל חבל הארגוב לכל הבשן, ההוא יקרא ארץ רפאים. יאיר בן מנשה לקח את כל הבל ארגוב עד גבול הגשרי והמחתי, ויקרא אותם על שמו את הבשן, חבות יאיר, עד היום הזה. יאיר בן מנשה לקח את כל הבל ארגוב עד גבול הגשרי והמחתי, ויקרא אותם על שמו את הבשן, חבות יאיר, עד היום הזה. ולמחיר נתתי את הגלעד. ולמחיר נתתי את הגלעד. ולראובני ולגדי נתתי מן הגלעד ועד נחל ארנון, תוך הנחל וגבול, ועד יבוק הנחל, גבול בני עמון. ולראובני ולגדי נתתי מן הגלעד ועד נחל ארנון, תוך הנחל וגבול, ועד יבוק הנחל, גבול בני עמון. והערבה והירדן וגבול, מכנרת ועד ים הערבה, ים המלח, תחת אשדות הפסגה מזרחה. והערבה והירדן וגבול, מכנרת ועד ים הערבה, ים המלח, תחת אשדות הפסגה מזרחה. ועצב אתכם בעת ההיא לאמור, יהוה אלוהיכם נתן לכם את הארץ הזאת לרשתה, חלוצים תעברו לפני אחיכם, בני ישראל, כל בני חיל. ועצב אתכם בעת ההיא לאמור, יהוה אלוהיכם נתן לכם את הארץ הזאת לרשתה, חלוצים תעברו לפני אחיכם, בני ישראל, כל בני חיל. רק נשיכם וטפכם ומקניכם ידעתי כי מקנה רב לכם. ישבו בעריכם אשר נתתי לכם. רק נשיכם וטפכם ומקניכם ידעתי כי מקנה רב לכם. ישבו בעריכם אשר נתתי לכם. עד אשר יניח יהוה לאחיכם ככם, וירשו גם הם את הארץ אשר יהוה אלוהיכם נותן להם בעבר הירדן, ושבתם איש לירושתו אשר נתתי לכם. עד אשר יניח יהוה לאחיכם ככם, וירשו גם הם את הארץ אשר יהוה אלוהיכם נותן להם בעבר הירדן, ושבתם איש לירושתו אשר נתתי לכם. ואת יהושע ציוויתי בעת ההיא לאמור, עיניך הרואות את כל אשר עשה יהוה אלוהיכם לשני המלכים האלה, כן יעשה יהוה לכל הממלכות אשר אתה עובר שמה. ואת יהושע ציוויתי בעת ההיא לאמור, עיניך הרואות את כל אשר עשה יהוה אלוהיכם לשני המלכים האלה, כן יעשה יהוה לכל הממלכות אשר אתה עובר שמה. לא תיראום, כי יהוה אלוהיכם הוא הנלחם לכם. לא תיראום, כי יהוה אלוהיכם הוא הנלחם לכם.
ואת חנן אל יהוה, בית ההיא לאמור. ואת חנן אל יהוה, בית ההיא לאמור. אדוני יהוה, אתה הכילות להראות את עבדך, את גודלך ואת ידך החזקה, אשר מיאל בשמיים ובארץ, אשר יעשה כמעשיך וכגבורותיך. אדוני יהוה, אתה הכילות להראות את עבדך, את גודלך ואת ידך החזקה, אשר מיאל בשמיים ובארץ, אשר יעשה כמעשיך וכגבורותיך. אעברה נא ואראה את הארץ הטובה, אשר בעבר הירדן, ההר הטוב הזה והלבנון. אעברה נא ואראה את הארץ הטובה, אשר בעבר הירדן, ההר הטוב הזה והלבנון. ויתבר יהוה בי למענכם, ולא שמע אלי, ויאמר יהוה אלי, רב לך, אל תוסף דבר אלי עוד בדבר הזה. ויתבר יהוה בי למענכם, ולא שמע אלי, ויאמר יהוה אלי, רב לך, אל תוסף דבר אלי עוד בדבר הזה. עלה ראש הפסגה, ושא עיניך ימה וצפונה ותימנה ומזרחה, וראה ועיניך, כי לא תעבור את הירדן הזה. עלה ראש הפסגה, ושא עיניך ימה וצפונה ותימנה ומזרחה, וראה ועיניך, כי לא תעבור את הירדן הזה. וצף את יהושע, וחזקהו, ואמצהו, כי הוא יעבור לפני העם הזה, והוא ינחיל אותם את הארץ אשר תראה. וצף את יהושע, וחזקהו, ואמצהו, כי הוא יעבור לפני העם הזה, והוא ינחיל אותם את הארץ אשר תראה. ונשב בגיא מול בית פאור. ונשב בגיא מול בית פאור.